בוקר טוב ל-170 בכירי מערכת הביטחון לשעבר, שיוצאים כעת בקמפיין ללכת לבחירות. כן, כן, עכשיו, בזמן מלחמה, זה מה שלדעתכם מדינת ישראל צריכה. כי הרי כלל ידוע הוא שתקופת בחירות היא מן המלכדות והמאחדות של החברה הישראלית. ולכן, כשאנחנו נאבקים בשבע חזיתות, לא כולל ההסברתית, הדבר הטוב ביותר ללוחמים שלנו הוא להתווכח מי יהיה ראש הממשלה הבא. ובעצם, למה לא כתבתם פשוט שברגע שממשלת המשתמטים הזאת תיפול, סינואר יתקפל, כל החטופים ישובו הביתה בשלום ויקבלו חופשה על חשבונו של סינואר על קו החוף של עזה. איך כתבתם בעצומה? הגיע הזמן לריסטארט. אז זהו, בואו נעדכן אתכם שהריסטארט שלכם הוא עבורנו קונטרול Z, שמחזיר אותנו לכל העצומות שלכם ב-30 השנים האחרונות, שהבטיחו לנו ביטחון תמורת נסיגות, עוצמה מדינית תמורת התקפלות, וכמובן, בל נשכח, תבוסתנות. האמת, כבר קצת נמאס לנו להזכיר לכם את הכישלונות שאתם המלצתם עליהם עם הסכמי אוסלו, ההתנתקות, עסקת שליט, הסכם הגז עם לבנון, וקונספציית חמאס מורתה לפני השבעה באוקטובר. עושה רושם שזה לא כל כך מטריד אתכם, הכוונה לעובדות, כי אתם ממשיכים לדברר את עצמכם בלי לקחת אפס אחריות על הטעויות שכולנו שילמנו עבורן מחיר דמים כבד. אז מכיוון שאתם ממשיכים למכור לנו חלומות של מזרח תיכון חדש, ישן או שקר כלשהו אחר, בואו רגע ניישר קו. אנחנו לא מאמינים לכם, אנחנו גם לא סומכים עליכם, ובעיקר אנחנו מגחיכים כשאתם אומרים שאתם מדברים ביטחונית בלי קשר לאג'נדה פוליטית. ומכיוון שאנחנו עוסקים כרגע, ממש ברגעים אלה, בלנצח את האויבים שלנו, עצומות של ביטחוניסטים לשעבר, כשמם קנן, שייכות לעבר.